וילקום באק, אנחנו גרינדדנו טיפה, קנינו קצת סטאפ, הקוואפנו דברים, ועכשיו אנחנו נפתח כתיבות, קודם נשדוד להם את כל הטירה לפני שאנחנו מדברים איתה עליה. שימו לב למפתח. החלפנו מפתח אגם. Porn pages, yay. No one cares. איזה כיף. Especially not my... זה המפתח שמדבר הפוך ואומר לך עוד סלקט בי. איפה ארגז חול של חתול? לא, או מיטה של חתול? לא, זה עצם. לא, זה מיטה של כלב, בסדר. אבל זה כן נראה כמו ארגז חול של חתול. זהו, זה כל הטבעות שיש פה, רק טבע אחת. מה של השולחן, באמת? You see a letter to someone. תודה. טוב, אינפורמטיבי. שמח שהשקעתם בעבודת תכנות הזאת. Your Royal Highness, did you happen to summon us? Yes. Where's the king? Mieta. Excuse them, this is our friend Sora. Sora! The king told me all about you in his letters. He said you're a very brave young man. So, do you know where he is? Your Majesty, what your Heartless doing in your castle? Oh my, so those are the Heartless. Don't worry, we'll take care of them. I know I can count on you, sir. Pace של השיחה הזאת כל כך איתי. Now there's something I'd like all of you to come and see. Would you please escort me to the audience chamber? Yes, we will gladly escort you to the audience chamber. אם תדברי כל כך, אני חושבת שכולם מתים by now. כן. Okay, we'll go tell them. We just gotta split up, Donald. I'll make sure that everyone knows what's going on. No, Sora, you'll just get lost. No, you get lost. Then I'll stay with the queen. Everybody, please get lost already. The audience chamber, right, ma'am? Yes, Sora. Let's be on our way. אם זה נשמע לך כמו אסקורט מישן, אתה לגמרי צודק. איזה כיף. לא, עכשיו הוצאת את כולם מהפארטי, עכשיו אנחנו לבד בגללך, באשמתך. תראי מה עשית. לא סייב. Living on the wild side. עשה קונטיניו. אני רואה לך מפתח החדש. אוי, זה כמו בקאטרין ש... יש כפתורים של... היא יכולה לעשות איתי דברים אולי. כל אובר. לא, אוקיי. אז משולש וזה קרה לה. או, זה היה מאוד נחמד. אוקיי, היא עושה דברים. לא. מיני. את יודעת מה עכשיו קלטתי? מה עכשיו קלטת? זה לא מד של HP, זה מד של דמג'. מה? אותו דבר היה גם אצל מג בעולם הקודם. זה לא מראה לך מה, את רואה את המד שלה למעלה? כן, זה מד של כמה דמג' היא סופגת עד שהיא לא יכולה לסבול יותר. ממתי דפק מראים לך כמה דמג' מישהו חטף במקום כמה HP יש לו? מאז שנמורה מעצב משחקים. למה הכל הפוך במשחק הזה? כי נמורה. למה? כי נמורה. לא, אני לא יודע אם זה לא אחר. לא עושה יוזר אינטרפקטיבי, אבל אל תקראי לה את כל הזמן. אני רוצה לעשות פייט, לא לקרוא לה, אבל זה לא יוצא, כי עד שהיא מגיעה... כן, לא, אז עדיף לך לא, כי תראי, חטפה כבר די הרבה נזק. עדיף שהיא תישאר מאחור ואל ת... אל תבואי, אני אקרא לך. Don't call us, we'll call you. את בסדר? כולם בסדר? טוב. כן. לא. לא. חוששתני שזה לא המצב. בעיה, כי המשחק הזה ממש מעודד אותך ללחוץ משולש פה כל הזמן, אבל לפעמים לא. היא כן ירתה עכשיו. כן, תודה רבה לך, מיני. זה ממש עזר. טוב, מה את אומרת? אנחנו לא צריכים להגיע לכאן? די בטוחה שזה המקום. אולי... כן? Let's go!
Just one moment. האמת, אני לגמרי בעד שככה כל האסקורט מישנז יהיו. חצי פרוסדור. לא סיימנו כאן. כן. As soon as the trouble started, I made sure to seal this room. עכשיו ניכנס ויהיו איבים בתוכו, כי כל מה שקשור למפתחות ולא להיכנס למקומות לגמרי לא. אוקיי, בסדר. Now then, shall we? אני עדיין לא התגברתי על זה שהאדס רצה שנפתח לו איזה מקום שהוא כבר היה בתוכו, ולא כמו שהוא בא להיכנס ולצאת ממנו. זה מה שאמרתי לך, עם השטיח האדום והמרביץ, אבל זה קצת כיף. לא זכרתי מה בדיוק כיף about it, אני בטח אזכר עוד רגע. כן, עדיף אבל שתרחיקי. היי! או שאפילו תישארי קרובה אליי וחכי שהם יגיעו ואז תעשי. כן, כי כן יש להם מספר סופי אם אני לא טועה. זה בטוח. וואו. זה לא כל כך בטוח. היי, תהיה שלך. לא, לא. אוקיי, הנה, הנה, עכשיו. זה עושה להם נזק אבל או שזה סתם מפיל אותם? כן, בגלל שהם כן, אבל זה עושה קצת נזק. אני לא חושבת שזה עושה מספיק נזק. לא, אז לא להסתמך על זה בשביל שזה יהיה הקרב. כן, צריך להרביץ להם בעצמך. לא, אבל זה כן עובד. לא, זה טוב רק אם הם קרובים מדי אליה ואת לא רוצה שהייתי מזה. כן, כן, בואי, בואי. נו, בואי, כאן, הנה. לא יודע אם זה טוב לעשות את זה הרבה. זה כן מספר סופי, זה בסדר. לא, אז בין מספר סופי, יכול להיות שזה עושה ממש מעט נזק כשאתה מעטה את הקרב ועדיף לך להרוג אותם פשוט. כי אני חושב שהפייט הזה הוא טוב רק כדי להרחיק אותם ממנו, אבל לא בשביל להתקדם בקרב. אתה רוצה להתקדם בקרב גם. אבל זה נראה לי הרבה יותר איטי לנסות להרביץ להם. אוקיי, אבל סליחה, אבל זה לא. אתה תראה כמה נזק עושה, זה כלום. טוב, אז אני אתמקד ולהרביץ להם ו... כן, אוקיי, הנה תרחיקי אותם. הנה, ראית, זה עשה אני רואה הרבה דברים על ה... לא, עכשיו ראו אשכרה את ה-HP של אחד מהם, אז יכול לראות כמה נזק זה עושה לו. זה לא היה הרבה. זה היה כמו מכה אחת. הלכה, הלכה. מכה. בסדר, בסדר, אני בא. אני בא. למה אין לי? There we go. אני ממש ממש הייתי רוצה את העניין הזה של הדאבל ג'אמפ, רול, איכשהו להתקדם מהר יותר, זה כל כך מתסכל, הריצה האיטית הזאת ממקום למקום. כן, אבל כשאת עושה פייט, את מרחיקה אותם ועושה שיהיה לך יותר ריצה. לא, אבל זה לא משנה אם אני צריכה לרוץ אליה בחזרה, עכשיו אני מרביצה להם, וסורה מתקדם לאן שבא לו. אז אני צריכה לרוץ בחזרה כדי להציל אותה. נכון. זה לא משנה אם אני מרחיקה אותם כשסורה מרחיק אותי anyway. יאללה. You're dead now. בסדר, למיני יש הרבה... אוקיי, לא. זה מתחיל להיות רע. את עשית יותר נזק משהיה מסוים. בואי. אתם תלכו, אני ארוץ אחריכם קצת. יש פחות. אוף. זה כן סוג של כיף. מה קורה? אלה לא אויבים כיפים. לא מספמפמים עליהם, הם נפגעים מאוד מעט כזה. אני אגיד דבר אחד, אלה לא השמנים האלה שצריך להרביץ להם רק מאחורה. ראית עכשיו, הוא עושה את הקטע הזה וזה מעצבן. הנה, עכשיו זה, תחטפי את זה עוד פעם. לא, אני לא אכתוב, תקפצתי. There we go. עכשיו כולם יחזרו סך. בואי. בואי לכאן, כשיהלום. בואי לכאן, כשיהלום. עד הסוף ותעשי this way. לא כמו קאטרין, שאת צריכה ללכת מטר לעצור, אולי מטר לעצור. באמת? עשי this way. סביתי את המשמע רגע? אין לי this way. אתה לא שם לב שאין לי this way? מה אתה חושב, שלא שיחקתי במשחק הזה פעם? this way. עוד. this way. עוד.
זה כמו חסטום שלוש דג מלוח כזה. מעניין לאן אני צריכה ללכת, היא אומרת כזה באמצע. אין לנו אקססוריס לא, אבל אין לנו אקססוריס כי אנחנו לא תורכים עם זה בכלל. נופ. אולי באיזשהו שלב נחלור. מה? מאיפה באתם? מהקאצים. יש לי במקרה קינגדום הארץ קטן מתחת לכס. Kingdom Hearts is light. Okay, okay. למה לא עשית את זה קודם? וואו! הוא נקי ממש כמו אחרי שניקינו אותו. The room below is called the Hall of the Cornerstone. Our castle has always been safe from worlds that are evil. Thanks to the Cornerstone of Light. Which we keep down there. The cornerstone of light? היא מאירה רק לעתים. נגיד רק כשפותחים את הדלת, ואז הכל בסדר והכל חשוך בפנים. כן. אבל יכול להיות שיש אינטרוולים, פתאום את כזה, blind, I'm blind. קצת קוצני פה. This is the castle's cherished cornerstone. Oh, but look. The thorns. They must be the work of someone very evil. I wonder what this could mean. Darkness, darkness, heart, light, darkness, friendship, darkness. Magnificent! No way! Well, well, well. What have we here? If it isn't the wretched Keyblade holder and his pitiful lackeys... Oi, Tiri. סצנה שמדברים בממש לאט ואין בה מוזיקה. הפייסינג של השיחות הוא... Just what are you doing here, Maleficent? Ah, Queen Minnie. Radiant as always. I'm here on a property venture. I want this castle for my own. However, it's a bit too bright for what I have in mind. I suppose I'll just have to fill every room with my personal touch of darkness. Darkness! You'd better stop right now if you know what's good for you. אוקיי, בוא נכבד המשחק. כן. ונחזור לחיינו, כי זה חד משמעית. Good for us. Just as soon as the castle belongs to me. Okay, okay, jeez. Settle down. Nothing like this has ever happened before. Is ageism עכשיו? זה ageism. כן, נכון. I couldn't find a single clue. Oh, huh? We should go ask somebody who knows lots of stuff that ain't in any book. מישהו עם זקן ארוך, למה לא ינסיד? That's perfect. Merlin just might know something about this mess. Let's ask his advice. We saw him in Hollow Bastion, right? Yeah, let's go. איזה כיף. בוא נלך להלו באשן. האמת שיוצאים מפה, כאילו, אז את צריכה להיות מבסוט. או שהם פשוט יחתכו ונהיה שם. לא! לא, אני יכולה פשוט לקפוץ לגמי שיט מפה. אני חושב שזה מה שעושים, לא? בוא נשמור. כן. 10 שעות מחיינו, אני לא מאמינה. אני אף פעם לא אקבל את הזמן הזה בחזרה. אוקיי, אז מפת עולם. ניסה ליינסיד, נחזיר את... זה לא ליינסיד, זה למרלין. וואו, יש פה יותר מדי קוסמים מזוקנים. סליחה, לא הקשבתי. אני חוזרת על זה. אנחנו צריכים מישהו עם זקן ארוך וחלוק בצבע כחול כדי שיגיד לנו כל מיני דברים קסומים. Your episode was added? כן. איזה? מה? הופיע משהו שלא היה קודם? הדבר הצהוב הזה פה. לא, אבל... זה סתם רקע. לא, לא, אני צוחקת. New episode זה כנראה בעולם אחר. עולם אחר קיבל עוד אפיסוד וזה כנראה הולו באסטיון. כן, ככה זה עובד? כן. אלא אם כן הכוונה היא לא להולו באסטיון, אלא כבר לעולם דיסני, אחד אחר שחוזרים אליו פעם שנייה הרגע, אבל אני
באמת לא בטוחה לגבי זה, הסדר לא באמת חשוב. בסדר. או, יפה, זה קפץ ישר לפה. The castle's in danger. What is all that racket? I thought, oh, it's you. הוא ממש שמח לי. אז בסדר, תרישו כמה בא לכם. זה קצת כמו... זה קצת כמו סבתות. אם זה אתה, הכל בסדר. וואי, מי שבר את האגדה? אה, זה אתה! הכל בסדר, רוצה אוגיה? מה זה היה? מה? אני לא מבינה אותו בלי כתוביות. הוא מסביר לו את כל העלילה עכשיו. ואז הנובדים של... רגע. אתה מבין, לריקו יש מעיל שחור, כי... הייתי בטוח שהם עושים פייד אאוט כדי לא להסביר... אוקיי, בסדר. Perhaps I'd better just see for myself. Again. Can. Interesting. Can you please... וואי, איך בא לי להגביר את המהירות באיזה אחד? כולם לא רואו צ'יפמנקס and we'll get to the point. אהבתי לה שהוא בא ומסתכל. אני מבין. הלך לך הקרבורטור. צריכה. 2,000 שקל פלוס מע"מ. 25 אלף שקלים, אני אעשה לך הנחה, 26 אלף שקלים. That is a gateway to a special world. Someone in that world is responsible for what's going on in this castle. Of that, I'm certain. We knew we could count on you, Merlin. תגיד לנו למי צריך להרביץ. אני הולך להרביץ. The perpetrators must be stopped, of course, but... There's something else to do. למה כל פעם שאנחנו מדברים איתך אתה נותן לנו משהו לא מעניין? There should be another door that's identical to this one. I believe our enemies are utilizing that door. As long as it remains open, the castle will be in grave danger. Listen carefully, Sora. You must find that door and when you do, lock it with your keyblade. Got it. You'll get down on us. And now one more thing. הלכת אחורה כדי להגיד את זה. You're heading into a very special world. יאללה, יאללה, בילד, יאללה. While you're there, the nature of that world may tempt you to do something dark. You must resist that temptation at all costs. What do you mean? Something dark. You'll know soon enough. I have faith in you, my lad. אתה הולך להתפלש ב... ארגז של סופגניות, אבל אל תיגע בסופגניות. וואו, אוי, זה קשה. בא לי סופגניה, אוי. זהו, אנחנו בתקופה הזאת של השנה ש... whatever you do, don't touch the סופגניות. אוי, זה... הן כל כך תפוחות ויפות כאלה. נעמה, נעמה, kid friendly. רק שתדעו, אני גם אלה שאוהבים סופגניות שהרוב המוחלט קובע שהן לא טעימות. אני לא אוהבת סופגניות עם שוקולד, או עם ריבה, או עם מייפל, או עם וניל. אני אוהבת הסופגניות שלי בלי כלום. אני מהאנשים המוזרים האלה. זה באמת מחלת נפש חמורה. כאילו, טוב שלא אמרתם קטשופ. כאילו, זה, אני בטוח שאנשים בקהל כזה, היא הולכת להגיד קטשופ. או, איזה אכזבה. לא, אבא היה קונה במיוחד בשבילי. סופגניות בלי כלום. סופגניות בלי ריבה, והאחים שלי היו מתבאסים. זה אולד סקול דיסני. זה העולם המיוחד, אולד טיימי דיסני? כן. תראה, גם העיצוב שלנו ישתנה לכזה עיניים כאלה. כן. אנחנו נראים כמו מנגה מה-60s. כן. כאילו הפרצוף של סורה לפחות. דז'ה וו? באמת? אתה פה לפני? זה חמוד. כן, זה... זה מאוד חמוד. בדיוק באתי להגיד שהבעיה היא של לעשות עולם כזה זה פוטנציאל להרבה מאוד הומור ציני ואירוני וצחוקים וסאבוורז'ן ודברים כאלה, אבל זה לא יקרה. כן, תזכור באיזה משחק אנחנו משחקים. זהו, כי נגיד קאפהד זה ממש מגניב, כשאתה מסתכל על זה אתה רואה כמה צ'ארמי יש לזה, אבל...
עשינו סייף לפני 3.5 שניות. סליחה, זה אינסטינקט. זה יותר חזק ממני. טוב, זה הקורנרסטון. יש פה תיבה למעלה. הנה מוגל שופ מה-60s. לא מה-60s, זה מה-30s, נכון? זה אמור להיות משהו כזה, כן, 20-30. או, זה יעזור, יופי. מאיזה שנה זה סטימבוט ווילי? צריך להיות איזה 1000. בזמן שאתה בודק, אני מתלבטת לאן אני אמורה לפנות. יש לי את ה... אני אלך אחריו. 1928. אני אלך למזח. למה מזח? כי הולך להיות פה את סטימבוט ווילי עכשיו, אני מתאר לעצמי. את יודעת מה זה סטימבוט ווילי? כן, בטח. אז למי שלא יודע, סטימבוט ווילי זה הקרטון הראשון שמיקי מאוס הופיע בו. אז הוא נחשב ל... שהוא שורק על ה... היום בהרבה סרטי דיסני מראים אותו לאונייה כזאת שורק. נכון, כי זה נחשב למשהו, את יודעת, גדי עם משמעות סימבולית חשובה. טוב, כאן מצאתי את כל מה שאפשר, אז מה זה? או, טיקס. What's with you, Squirts? You got some kind of bone to pick with me? More than one. Lama. Dems. He's a Pete. Words. Huh? הוא לא מכיר, הוא לא יודע שהוא... כן, שהוא פיט. Not so fast. אבל הוא עוד לא עשה כלום. זהו, הוא לא עשה כלום. זה משטרת מחשבות מה שקורה פה. זה לא פייר. לא, אבל הוא כן היה וילן בסרטונים שלה, אז זה לא פייר מבחינת סורה דונלד וגופי, כי הם לא אמורים לדעת. הוא בורח, הוא די מסכן, אנחנו לגמרי בוליז פה. ממש לא נעים לי. אבל זה מה שסורה עושה במשחק הזה, הוא בוליז, ומה שהמשחק מגדיר כרעים זה מה שהמשחק מגדיר. אמרת לו שהוא בוליז? זה כמו להגיד למישהו שהוא גייז? לא, התכוונתי שסורה דונלד וגופי הם בוליז במשחק הזה. כן, כי אורגניזיישן 13 הם רעים. בסדר, בום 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 בום. כן. הפיט הזה שעוד לא עשה שום דבר, הוא רע, בום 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 בום. הם לא יסבירו לו. What you folks beef with me anyway? Who are you? You new around here? ורק עכשיו, אחרי שהם הרביצו לו. הם אפילו לא הבינו שהם בעבר עכשיו. איך אפשר שלא? הם הבינו שהם נראים מוזר ו... You know, something doesn't seem quite right here. חוץ מזה, עכשיו אמרו להם, התרנגולת אמרה להם, פה יבנו את הטירה. רגע. זהו, לא, אני רק עכשיו, כאילו, רק בתחילת הסצנה הזאת נפל לי האסימון שהם לא מבינים שהם בעבר. למרות שהתרנגולת לגמרי אמרה, פה יקימו את הטירה, הנה הקורנרסטון, כתוב. גורש, maybe we made a mistake. I'm starting to think the same thing. He hasn't even called any heartless. Sorry we attacked you like that, Captain Pete. Oh yeah? Well, if you're really sorry, then go find my steamboat. מה הוא אמור להיות? Oh my heckin' back! אבל דמויות דיסני מהדור ההוא, גופי וכאלה, הם פשוט, תדעת, הם קצת גנריים. פשוט יצורים כזה עם אף נקודה וזנב. הוויכוח כזה גם על מה גופי. כי היו כאלה שטענו שהוא כלב, אבל אז מה ההבדל בינו לבין פלוטו? יש לו בגדים. הוא כלב מדבר עם בגדים, כן. כן. אז משהו אמר שהוא גם, שהוא פרה, אבל פרה רזה. נכון, היה קטע כזה. אז תחפשו. יש פה הרבה מיני גיימס בעולם הזה שצריך לנצח, כן. אני בסדר עם זה. אם הם יפסיקו לדבר, can't see a thing, אז תן לי לתקשר עם זה. אני אעשה את העבודה בשבילך, רק תפסיק לחפור. אני מקווה פרזנטציה כל כך שבורה, וגם כל כך איטית. כן, זה שזה כל כך איטי, זה פשוט. הייתה שם תיבה, ועכשיו לא לקחנו אותה. היי, תראה! There's the cornerstone of light! לא, עכשיו עמדנו ליד הפיר... אני לא יודעת... מה קרה פה עכשיו? זה שיגר אותנו בחזרה לפה, אבל זה פתח... אבל שם היינו. היינו ליד השלט של הפיר. רגע, מה? היינו פה, אחרי שעברנו לפית לקום. כן, אוקיי. כן, לא, יש לופ. תלולת זמן. באמת? אתה היית פה לפני?
זהו, זה מה שהם ראו על המסך, זה הכל, זה הכל בסדר. פשוט תראה לך שההרטלסים יצאו בדיוק שנייה לפני שאת נכנסת. הכל בסדר, הכל בסדר. ייי, אני אקח את הדבר עכשיו. מעייף אותי, זה פשוט מעייף. טוב. ממשקפצה לתוכה. טוב, תקחי את הדבר. עשה סייב. כן, ואנחנו ניכנס לדלתות ונעשה מיני גיימים. והיה לי שמח מאוד. ייי. כל זאת ועוד בפרק הבא.